שלום לכל הצופים, שלום לכולם. היום יש לנו אנבוקסינג מיוחד, גם כי יש לנו שלושה מוצרים, גם כי יש לנו שעון שהגיע אליי סוף סוף, את השעון הזה הזמנתי לעצמי ליום הולדת, קצת אחר אבל לא נורא, שעון של קאסיו, תכף תראו. ואז בואו נתחיל. וגם למה עוד מיוחד, כי הזמנתי מוצר לא מסין. כמו שאתם יודעים, אני קיבלתי סוללות של שיומי, וסוללה אחד השארתי לעצמי, אבל עדיין לא השתמשתי בה. זאת אומרת, השתמשתי בה, אבל עדיין לא לקחתי אותה החוצה. למה? כי היא נסרטת בקלות, והיה חשוב לי לקנות לי איזה כיסוי. עכשיו, לא הייתה לי סבלנות לחכות עד שאני אקבל כיסוי מסין, אז הזמנתי מבחור בארץ. יש קבוצה כזאת בפייסבוק, מכשירים סינים. שם יש בחור בשם יאן שמוכר כל מיני דברים קטנים. הוא גם מוכר את הסוללות האלה וגם מוכר את הכיסויים, אז קניתי ממנו את הכיסוי ב-30 שקל כולל משלוח. כן, זה יותר יקר מסין, אבל קיבלתי אותו די מהר, שילמתי לו בערב ביום רביעי, וביום חמישי בבוקר הוא שלח. בחור אמין, כבר הרבה קנו ממנו, גם שירות טוב, זאת אומרת די נחמד לקנות ממנו מוצרים קטנים כשאין לכם כוח לחכות. דרך אגב, הוא אמר לי שהוא גם מוכר את הסוללות האלה במחיר חיסול, כי הוא עוד מעט הוא טס לחול. זה לא פרסום, זה באמת פשוט רציתי להגיד מילה טובה על בחור שמוכר את המוצרים האלה במחירים הוגנים ונותן שירות טוב. אז כמו שאתם רואים, הכיסוי התלבש בול. עכשיו סוף סוף אני יכול לקחת את הסוללה הזאת איתי לעבודה ולא לפחד שהיא תקבל סריטות. אוקיי, נעבור למוצר הבא. כל הלינקים כרגיל יהיו למטה, גם לינק לכיסוי של הסוללה להזמנה מסין גם כן יהיה למטה. המוצר הזה הגיע מאלי אקספרס, זה שאני פותח עכשיו. מדובר באנטנת FM לפלאפונים. כן, רק לפלאפונים, לא נראה לי שאפשר לחבר את זה לנגן עם P3. למה הזמנתי את זה? לאבא שלי יש פלאפון ישן מדגם THL A1 שתומך ברדיו אך ורק כשהאוזניות מחוברות. עכשיו אבא שלי ביקש ממני שאני אקנה לו אנטנה כזאת שאוכל לשים את הפלאפון לידו, לשים את הרדיו על רמקול ולקבל קליטה טובה של רדיו, כי באוזניות הרדיו לא קולט בצורה הכי טובה. אז קניתי לו סט של שתי אנטנות, גם כי אחד את האמת באליקספרס לא מצאתי, וגם כי שתיים זה יותר טוב בשבילו, אם אחד ילך לאיבוד אז אחד יישאר ספר. עלו לי, את האמת לא בדקתי לפני שהתחלתי לצלם, או 4 או 5 דולר. לינקים כרגיל יהיו למטה, ולא יודע, בהזדמנות אני גם אפרסם סקירה, לא בנפרד, אלא אם אני אעשה סקירה על איזשהו מוצר, אז אני בהזדמנות אגיד כמה מילים גם על האנטנה, איך היא קולטת את התחנות בארץ. ועכשיו נעבור למוצר שחיכיתי לו 21 יום, הזמנתי אותו מ-eBay בכמה, כמעט ב-100 דולר, ב-80 ומשהו דולר, לינק כמובן יהיה למטה. שעון כזה בארץ עולה, וככה בדקתי בקניונים, סביב 500-600 שקל, בזאפ מצאתי אותו ב-450 שקל, הוא עלה לי בשקלים 290 שקל, לפי השער שהיה לפני כמעט חודש. אבל לא הכל מושלם אצל המוכר הזה, לא הכל טוב, למרות שהוא שלח אותו די מהר, ביקשתי ממנו שירשום ערך אמיתי על הקופסה, כי לא בא לי לשלם קנס. עכשיו תראו מה הוא רשם. קודם כל הוא רשם שזה טויס, צעצועים, והוא רשם ערך של החבילה 9 דולר. כשהשעון הזה, כמו שאמרתי לכם, עולה 80 ומשהו דולר, שעון מקורי של קאסיו. מוזר מאוד, דווקא אצל המוכר הזה יש המון פידבקים, יותר מ-10,000 פידבקים, והדירוג שלו 99 נקודה משהו אחוז. זאת אומרת, ציפיתי ממנו דווקא שירשום את ערך האמיתי. בואו נראה איזה שעון קיבלתי. על השעון אני אעשה סקירה ככה עוד חודש-חודשיים, כי זה לא חוכמה לעשות על שעון סקירה אחרי כמה ימים. נראה איך הוא יעבוד, איך הוא יתפקד. בינתיים אני רק אראה לכם אותו. כן, סך הכל ארז אותו באמת טוב, שם הרבה פצפץ כמו שצריך, שלח אותו באריזה מקורית. שעון מדגם 562 אם אני לא טועה, תכף נראה. זאת הקופסה, הנה הדגם 562D. טה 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 טה.
והנה השעון. הוא בטח כרגע יהיה גדול עליי, אני בטח אצטרך ללכת לקצר לו את הרצועה. זה השעון, חיפשתי שעון ליום יום, לא משהו יותר מדי גדול, לא משהו יותר מדי ככה שתופס את המבטים, וגם שעון גם שיפה וגם שאני אוכל לשים אותו לאירועים ודברים כאלה. נוריד את המדבקה. לפי המפרט הטכני שלו הוא חסין ממים כמובן. זכוכית לא אמורה להישרט, בקלות לפחות, ככה לפי המפרט של היצרן. כמו שאמרתי, שעון קצת גדול עליי, אבל ככה הוא נראה על היד. ככה הוא נראה על היד, מחר אני אלך לאיזשהו חנות ואני אקצר את השעון, או שאולי אני אעשה את זה לבד, למרות שאני מעדיף לשלם 30 שקל ושיעשו לי את זה במקום נורמלי. אני אוהב את העיצוב של השעון, סך הכל שעון יפה, גם יש פה שעונים קטנים כאלה בפנים, אני לא יודע איך הם נקראים, אני יודע שיש להם איזשהו שם מיוחד, שגם אפשר לראות פה את הלחץ של האוויר וכל מיני, בטח אולי שעה במדינות אחרות, אני לא יודע, אני אבדוק, כשאני אפרסם את הסקירה המלאה, אני כמובן אספר על השעון הזה יותר לעומק, אבל בעיקרון לקחתי את השעון הזה בגלל שזה קאסיו, בגלל שזה בצבע כחול כמו שחיפשתי, בגלל המחיר כמובן, אני חיפשתי עד 100 דולר, וגם חיפשתי שעון עם רצועת מאלומיניום ולא מאור או מבד או מדברים כאלה. סך הכל מעיצוב אני מרוצה, משאר הדברים אני אספר לכם בסקירה. וזהו חברים, זה כל מה שקיבלתי היום. שעון, כיסוי לסוללה ואנטנות FM לפלאפון, זה הכל. תודה רבה לכם על הצפייה, לא לשכוח לשים לייק, לעשות מנוי כאן או כאן. תודה רבה, להתראות.